שם, שאת מקצה 5 מיליון שקל לחינוך סביבתי. נכון. אז השאלה שלי, איפה זה עומד כרגע? והשאלה השנייה, שהיא יותר עקיפה, לבקשתי ביום חמישי, כמו שאת יודעת, אני ביוזמה שלי התקיים דיון מהיר בוועדת חוץ וביטחון, בנושא של הקמת אזור תעסוקה באזור נחל רבה, מה שנקרא, שהולך להרוס באופן מוחלט אזור... מסדרון אקולוגי. אזור אקולוגי מדהים. ראיתי תמונות שכבוד היושבת ראש הייתה שם והראתה לי תמונות מהמקום עם חיות שלא ידעתי אפילו שיש באזור שלנו. אנחנו מדברים על אלפי דונמים שעומדים לפני ערס, וזה פשוט ערס נוראי של סביבה, ואני פונה אלייך לא רק בשאלה מה את עומדת לעשות, אלא פונה לך גם בבקשה שתעזרי לי בדיון המהיר ביום חמישי למנוע את האסון האקולוגי הזה. תודה. תודה, תודה רבה. ראשית, לגבי הנושא של, ששאלת קודם, כבר בתחילת שבוע הבא, בשעה טובה, יוצא הכל קורה לכל אותם ארגונים סביבתיים, על מנת לקדם את הנושא של החינוך הסביבתי, והוקצו לשם כך אכן 5 מיליון שקלים שיוצאים לדרך. לאחר הדיון שהתקיים בוועדה, אני אקבל את כל הנתונים אליי, וכבר אני גם קיבלתי ממך תרם הדיון הזה את הדברים, ואני ממתינה לקבל את התשובות של המשרד שלי בעניין הזה לגבי עמדתו המקצועית, וכולי תקווה שבאמת ביחד עם הוועדה אולי נוכל לגייס את כל הכוחות על מנת למנוע את ההיבט הזה.